כמות המקומות שאין בהם שום מתודולוגיה ותוכנית היא עצומה, היא הרבה יותר גדולה ממה שאת כאילו... ואני לא מבין איך בן אדם יכול לקרוא למקום של כושר ובריאות אם אין, אין משהו מסודר, אין תוכנית. לכו למקום שאתם מתאמנים בו ותשאלו מה עושים בעוד שלושה ימים. לכו, תבואו ביום עכשיו, לא יודע, מה זה יום היום? היום שני. היום שני, תשאלו מה יש בחמישי באימון. זה יכול להיות שאתם מתאמנים בו, תשאלו מה יש ביום חמישי באימון ואנחנו מקווים שתקבלו תשובה. טוב, שלום חברים, שלום לכולם, hey. אנחנו בפרק נוסף של בכל הכוח. שלום למי שרואה אותנו ביוטיוב, אנחנו, זהו חשוב לנו, אנחנו באים יפים וכאלה בשבילכם. רואים את האורחת שלנו? את המה? אורחת. את האורחת? אני מאמין שעוד מעט היא תבוא. נכון. היא פה, שומעים אותה בטוח, היא נותנת לנו כאלה. רגע, אז יש לנו פה היום אורחת. אז אנחנו מתחילים, אנחנו היום, על... רצית להגיד משהו? רציתי אני... רציתי להגיד שאני אחרי חולי, אחרי עדיין חולי, לחולי, כמו ששומעים, אז אם לא ישמעו אותי הרבה היום, זה בגלל שאני... יש לי איזה פרק, נראה לי, שלם, שאני כולי עושה גלת, וכל <קול קול> הנה כאלה, ומשתעל ויורק, ו... לא, אז אני כמה, כל הסופה שלא דיברתי, עכשיו זה ה... <laughs> היומיים, היומיים <laughs> הראשונים. אגרת, אגרתי. אגרת לעכשיו. וואי וואי וואי, כמה אגרתי. <קל> <קל> אז זה, זהו. אז רשום, אז מה שאמרתי לך מקודם, שרשמו לי שהמיקרופון אמור לשבת כ-25 עד 30 סנטימטר מהפה, ואז אין בומים. אבל זה לא מיקרופון כזה, נכון? הבנתי. לא יודע, אבל... צריך להיות פה. אבל מה זה... א', אני אבוא עם סרגל לפרק הבא, סתם, סתם. לא, אז תודה על ה... לא, לא, אנחנו נשתפר. אבל זה לא מיקרופון כזה. אנחנו נשתפר, יש לנו בדרך, יש לנו איש סאונד אהובי יקר שרוצה קצת לעזור לנו, אז הסאונד... רק ילך ויעלה, אתם תרגישו כאילו נמרוד, לא חש לכם באוזן. זה לא חשוב שמות, לירון. נכון? כן. לא יודעת, נרשתי. כן. אז על מה אנחנו מדברים היום? א', למי שלא מכיר ושומע בפעם הראשונה, אנחנו פודקאסט, אנחנו מדברים, אנחנו בעלים של מועדון של רוזוולי קרוספיט, אנחנו מדברים על... כושר, על אימונים, על בריאות, ועם דברים ממש ממש מעצבנים אותנו, והם מחוץ לספקטרום, נושאים הזה, אנחנו עדיין מדברים עליהם. היום אנחנו ממש היינו פה באיזה בריינסטורם כזה, ורצינו פשוט לראות איך אנחנו באמת בונים את זה, בונים את הנושא הזה, אבל אנחנו רוצים לדבר על מה בעצם גורם למועדונים טובים להיות מועדונים טובים. מה גורם למקומות של... כושר, ואני פשוט לא יודע איזה טייטל לתת סטודיו עם מועדוני, אני לא יודע מה, כי אני לא רוצה להשתמש נגיד בבוקסים, אני לא מדבר על קרוספיט, על מקומות שאנשים מתאמנים בהם, אם מאמנים, כי, לא יודע ש מה. כי באמת, למרות שאנחנו אנשי קרוספיט ואנשי ככה עבודה כן. נכונה, יש גם בוקסים שלא לא <אח> הייתה ממליץ <אח> לאימא שלך להתאמן שם. אה, זה ברור, יש גם מועדוני קרוספיט, שאני חושב שהם לא טובים. ויש גם מקומות שהם לא כתוב, הם לא חלק מקרוספיט, ואני חושב שהם טובים. צריכים להיות. <אז> כן, אני כאילו מכיר את הנפשות הפועלות <אז> במקומות שאני מדבר עליהם ממש, כאילו, גם הרבה זמן וגם באופן יחסי לעומק. יצא לי אה, באמת לשבת ולדבר עם האנשים האלה ולהיפגש, וכאילו, זאת אומרת, אני לא מדבר על קרוספיט, לא כי... לא יודע, קרוספיט זה מעל באמת, כמו שאמרת, וזהו, אלא כי יש גם פוטו ויש גם שם רע ויש גם שום... אין איזה חותמת כזאתי של איכות שקרוספיט מביא לך. כמו אם אתה רופא. נו, בסדר, יש רופאים יותר טובים, יש רופאים פחות טובים. להבדיל מי, לדוגמה, אם, את, לא יודע, אתה רוצה לאכול במקדונלדס. שיש קו אחיד, זה לא משנה, אתה תלך וזה יהיה בדיוק אותו תפריט, באותו מחיר, בכל הארץ. למרות שבחול יותר טעים. בחול, אבל בכל האזורים שכאילו, לא יודעת, בכל הסניפים בלונדון, אז אתה תהיה לך אותו זה. קרוספיט לא עובד ככה, קרוספיט כל מועדון משלם, שם את השם ועושה מה שהוא רוצה. אז זה פותח את הדלת למקומות מדהימים, זה פותח את הדלת למקומות בינוניים, זה פותח את הדלת למקומות גרועים. והם כולם עושים קרוספיט בצורה כזאת או אחרת. אז באמת רצינו לבנות איזושהי פירמידה, א', יכול להיות ששומעים את זה אנשים שיש להם מועדונים, או אנשים שרוצים שיהיו להם מועדונים, או אנשים שרוצים לאמן, או לא יודע, אנשים מהצד, מה, מהצד שהוא יותר כמונו, וב', יכול להיות שיש אנשים שהם מתאמנים. והם או רוצים או, להתאמן. או, או רוצים להתאמן, וגם שיהיו לכם את הכלים. לבחור מקום טוב, גם שיהיה לכם את הכלים uh, לשאול שאלות ולעשות בדיקה של איכות לגבי המקום uh, שאתם מתאמנים בו. Uh, אלה הם, זה, זה הכיוון שאנחנו חשבנו, אם יש לכם איזה שהם כיוונים אחרים, רעיונות, תוספות, אז אנחנו כמובן uh, יותר מנשמח לשמוע, ונראה לי שנתחיל, נצלול. יאללה, לקחתי קצת אוויר. אז הדבר הראשון, ואני חושב שבנינו את זה לפי... לפי פשוט ההסתכלות שלנו. כאילו, כשאנחנו מסתכלים על מועדון, לפעמים זה מבחוץ, לפעמים זה מבפנים, לפעמים זה רק, ה, לא יודע, האינסטגרם, ולפעמים זה ממש, לא יודע, התאמנתי שם פעם, או שאני מכיר את האנשים, או שאני... בצורה כזאת או אחרת. הדבר הראשון שקופץ לי לעין זה מה הן התנועות שעושים באותו מקום. פיזית. מה, מה האנשים האלה עושים? זה נורא מחבר אותי לנגיד כמו באוכל, בתזונה, שאחד הדברים הראשונים שאתה רוצה לטפל בהם זה בעצם באיזשהו מקום, איכות המזון שלך. עזוב רגע כמויות, למדוד, לספור, לש... לעזוב את כל הדברים האלה. דברים שכאילו אנחנו בהסתכלות כאילו יודעים כאלה, אתה יודע, שהם סבבה. Mm -hmm. מה הם הדברים האלה בעולם של הכושר אצלנו? וזה, וזה ברוב המקרים מתבטא ב... בכוח, בעבודת כוח. כוח. כשאנחנו <coughs> מסתכלים. כן. Okay. כשאנחנו מסתכלים על עבודת כוח, לרוב שם אנחנו, העין היא קצת יותר בוחנת, מבחינת אופי התנועה, וזה א', האם יש עבודה עם משקל חופשי? ב', האם אנחנו עובדים על התנועות הגדולות הבסיסיות? מי שהתיאוריה הזאת לא מוכרת לא, לו והוא לא מכיר בגדול, ארבע או חמש, נכון? אנחנו מחלקים... חמש זה גם מתחלקות. אפשר גם חמש. זאת אומרת, יש לנו בגדול כמעט כל דבר שהגוף שלנו יכול לעשות, אנחנו יכולים להכניס אותו לאחת מחמש קטגוריות. אנחנו יכולים... אה, סקווט... בעצם יכולים להתיישב ולקום, אנחנו יכולים לרחון לפנים ולהתיישר, ואנחנו יכולים לדחוף, למשוך, והחמישי יום הזה להסתובב. רוטציות, רוטציות, כאילו כן. להסתובב כזה סביב mm -hmm. עצמנו, זאת אומרת... ואם נחשוב רוב הדברים נכנסים בקלות לשם, זאת אומרת תנועות שהן מאוד, עכשיו אם אני מסתכל על סלטה, אני עדיין אוכל לעשות את זה, סלטה זה איזשהו הינג' אני אצטרך להתכופף קדימה, אחורה, למשוך את הרגליים, אני עדיין יכול כאילו, אבל רוב התנועות היומיומיות שלנו נכנסות לשם, לרובריקות האלה, כשאני מרים משהו מהרצפה, כשאני מתיישב על האסלה, כשאני מוריד משהו ממדף, כשאני פותח דלת, פותח סוגר דלת, דלת, סוגר דלת, כשאני עושה את כל הדברים האלה, אז, אז בעצם אני עושה את אחת מהתנועות האלה. כשאנחנו מסתכלים על מקום שמתאמנים בו, אנחנו רוצים לראות האם התנועות שאנחנו מבצעים שם ישפרו איכשהו את התנועות היומיומיות שלי. דוגמה מאוד בולטת ליין, ואני יודע ש... שוב, יש פה דיבייט נורא גדול, נגיד, אבל לגבי עומק של סקווט. Mm -hmm. קרוספיט פעם היו כשאתה כש, כש, יודע, הבסיס היה קאט של אנשים, אה, לא יודע, דפוקים, אה, שאני חבר כאילו גאה בה, אבל נגיד היה עם, עם העניין של הסקוואט, של להתיישב ולשבור מקביל, להוריד בגדול את הקו של הירך הגן שלנו מתחת לברך. Um, כאילו, תשמע, אם אתה לא עושה את זה, אתה, פשוט לא, אתה לא עשית כלום. אתה mm. לא עשית סקווט, זה לא נחשב, זה לא נספר, זה כלום, זה בולשיט. אם לא, שברת מקביל. א', um, אתה מתבגר, ואתה מבין שיש אנשים שלא מסוגלים, יש אנשים שיש להם מגבלות, יש להם אנשים שמסוגלים, אבל ה... הקרבה של כאילו של הטכניקה היא כל כך גדולה של אוקיי רגע בוא נשב אפילו קצת פחות אבל זאת לא תופעה שאני מדבר עליה התופעה שאני מדבר עליה זה מקומות שאתה מסתכל ואתה רואה שבהגדרה אף אחד בשום סיטואציה בשום אימון לא מוריד את התחת שלו מתחת לקו של הברכיים. זה במקרה הטוב לא מוריד יש לך כאלה אפילו לא מגיעים ל... لا, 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 לא יודע, אנחנו מדברים על תשעים מעלות, לא מגיעים לבא העשרים. <laughs> אז זה נגיד משהו שמאוד קופץ לנו, ואם אנשים שואלים את עצמם למה, התשובה היא שא', אנחנו מתחזקים בטווחים שאנחנו עובדים עליהם, זאת אומרת, אם אנחנו a, לא עובדים בטווח מסוים, הוא יתנוון. אנחנו נאבד את היכולת לאורך הזמן להשתמש בטווח הזה. A,

כזה חצי בלאגן, זה עוד כזה, אתה אומר, וואי, לפחות הם עושים סקוואץ. לא, אני, לא, אני מדבר איתך ביום יום. לא, אני לא מדבר על אנשים, אה. אני מדבר על המועדונים. לא אה, על המועדונים. אה, מה זה לפחות? זה, בסוף זה, זה הרע במיעוטו, מה שנקרא. זה מה שאני אומר, זה הרע במיעוטו. יש, נורא יותר, יש דברים של... זאת אומרת, אני מוכן לשים כסף שהסיבה היחידה שהתנועה הזאת מתבצעת עכשיו בתרגיל הזה, זה כי מי שאחראי על התוכנית, ולפעמים זה מי המאמן שהגיע לאותה שעה, פשוט לא רוצה שהמתאמנים שלו ישתעממו, והוא ינפיץ משהו. הרמת רגל, הורדה, סיבוב, מחיית כף. הרמת... ו ו ואתה רואה את זה המון, ואתה אומר, מה אנחנו עושים פה? מה זה? דה, למה, כאילו... זה לא שלה הכל חייב להיות שם, ואתה חייב להיות באיזה שהן תבניות, אבל יש כאילו אבני יסוד של, של אימון של הגוף, שאתם אומרים, אני לא יכול לעשות את אבני היסוד האלה בצורה טובה, ואני לא עובד לעבר לשפר אותם, ואני לא מסתכל, אז כאילו, מה, מה אנחנו עושים? ולמה? ו, ולמה? זה אגב, עוד מעט אנחנו נגיע למה הזה, <coughs> אבל ברגע שאני מסתכל על מועדון, באמת, אולי אני ככה biased, אולי אני לא זה, אבל ברגע שאני מסתכל על מועדון ואני מסתכל על, על מה שאותו מועדון אגב מגדיר כהיום עושים עבודת כוח אז אני מסתכל מה אנחנו, מה הן התנועות, לא אכפת לי מה כמות החזרות או המשקלים, או מה התנועה ואיך היא נראית, מה עושים שם וזה באמת הדבר הראשון שאתם צריכים לשאול את עצמכם, יש תנועות מאוד בסיסיות עם משקלים, בעדיפות למשקלים חופשיים, זאת אומרת השילוב הוא מעולה אבל אני חושב שאמורה להיות לנו היכולת לפחות, לאוכלוסייה הכללית הבריאה, לעבוד עם משקלים חופשיים, וזה לעשות סקווטים בטווח תנועה הכי גדול והכי אקטיבי שיש לי, זאת אומרת, לא להתיישב ולהתקווצ'ץ', אלא לשבת הכי הרבה שאני יכול, תוך כדי שאני שומר על הגוף שלי אקטיבי, וזה דדליפטים, וזה להרים משקלים מהרצפה, וזה ללחוץ משקלים מעל הראש, וכל הדברים האלה פשוט... מה הן התנועות שאנחנו עושים, יש עולם שלם של תנועות שכאילו נמחק ואתה יכול למצוא מקומות, סטודיו עם מועדונים, תקרא לזה איך שאתה רוצה, שאין בהם מתחים. אין מתחים. כי אף אחד לא עושה מתח. כי זה לא בתוכנית, כי זה לא... האמת לא, לא, לא יצא לי לראות עדיין. אבל אני מאמין לך. אז אני אראה לך. וגם שם בתנועות כוח על עבודת משקל גוף האם עבודת משקל גוף שלנו היא רק פלאנק בשביל לא יודע מה מה עם מתח מה עם שכיבות צמיחה וזה לא משנה אם זה גברים או נשים או מה, מה, איפה איפה כל הדברים האלה נכנסים אבל זה ככה הדבר הראשון שאני מסתכל תן לי מועדון לדעת לא אני יודע שהאינסטגרם ישר היא תנוחת הזה בסדר אתה לא יכול מהאינסטגרם ללמוד כלום זה סוג של חלון ראווה, אתה כאילו מגיע, פותח את הדלת ומסתכל פנימה. נכון. אף אחד לא קונה מחלון ראווה, לא אומר, אני רוצה את זה, הופ, לוקח, הולך, נכון? אתה צריך להיות הולך, אתה בודק, מה זה, מה... ובכל זאת, לחלונות ראווה יש משקל. אנחנו, זה בכל זאת מייצג, זאת אומרת, אתה לא כאילו, תגיע עכשיו, לא יודע, לזארה, תסתכל בחלון, תיכנס, ואז תגיד, וואו, וואו, רגע, זה הכל פה, לא יודע. יודע, זה בגדים, לא יודע, זה הכל רק חליפות. כאילו, חלון הראווה בסופו של דבר מייצג את מה שקורה בפנים. אז כן, אתה מסתכל מבחוץ, וזה באיזשהו מקום. יש ייצוג למלא ל... אבל זה הדבר הראשון שאני מסתכל עליו. יש לך עוד איזה משהו פה בעולם הזה? אני רוצה להגיד מצד שני דווקא, שזה הדבר הראשון שמסתכלים עליו, אבל זה ש... אני, אגב. זה שאתה רואה תנועות טובות, או תנועות, שאתה עושה, לא יודע, עושים סקווטים. זה לא בהכרח אומר שהמקום שהמק, טוב. ברור. <clears throat> יכול מאוד להיות גם שאתה תגיע, והם עושים הכל, ולא כל אימון, כאילו, אתה לא יכול לבחור על פי אימון אחד, אם המקום טוב או לא. חד משמעית. יש פה הרבה מעבר, יש פה תוכנית, כמובן, אני עכשיו מדבר עלינו, אבל בכללי, לפי אימון אחד אי אפשר לבחור, זה משהו שכן צריך לעקוב, ובטח ובטח כשאנחנו מדברים על אימונים, זה לא... טוב, זה נראה מקום שהם עושים בסדר, בוא נצטרף. לא, צריך להיות כמו ש... לא יודע. אתה יכול לעשות את זה, אבל אתה צריך להבין שאתה נכנס לתקופת בוחן. נכון, חד משמעית. צריך לבחון את המקום שאתה... עכשיו הולך להשקיע. כי בסופו של דבר יש לך פה איזשהו מלכוד, כי אני עכשיו בא כמתאמן, אני לא מכיר בכלל, אתה אומר לי, אי אפשר לבחור על ידי אימון אחד. אז מה אני עושה? מה שעושים הרבה מתאמנים שפונים אלינו. מה הם עושים? היי, hey, מה קורה? אני פשוט עוקב לכם הרבה זמן, וראיתי שאתם ממש עובדים יפה וטוב, אני רוצה לבוא לאימון ניסיון. בום! זה, זה מתאמן אחד שיודע מה הוא, מה הוא רוצה, מבין... מאימון, אתה מדבר, אתה לא יכול לבחור מאימון אחד שאתה רואה. שאתה רואה. אנחנו ש... מדברים על חלון ראווה. אני חושב על גם מאימון אחד שאתה עושה. ג... חד משמעית. אבל מאימון אחד שאתה עושה, זה כבר הרבה יותר ממה שאתה רואה, כי אתה מרגיש את המקום, אתה מרגיש את המאמן, אתה מרגיש את המתאמנים, את, ה... את הכל. Mm -hmm. אז יש פה עוד איזשהו מקום שאתה יכול להגיד, ווא� גם יש הרבה מתאמנים שמגיעים אלינו אומרים, וואלה, זה מה שחיפשתי, הייתי פה, הייתי פה, הייתי פה. זה בדיוק איך שאני דמיינתי ורוצה שיהיה <coughs> המקום של האימונים שלי. אז <coughs> אגב, בעוד שאני חושב שזה, מבחינתי, זה הדבר הראשון שאני מסתכל עליו והדבר הראשון שכאילו מקטלג לי בצורה נורא גסה אה, מקומות, אני חושב שהבעיה זה שלאוכלוסייה של... הכללית לא תמיד יש את היכולת לעשות את זה. כי אתה יכול לראות אימון, ואתה לא מכיר כלום, שום דבר, אתה 40 שנה, את לא העלית את הדופק שלך, לא יודע, מעל כלום. לא עשית, לא עשית שום אימון בחיים. Mm -hmm. ואתה רואה משהו שנראה מגניב. וזהו, זה מספיק, זה נראה מגניב. קשה לך, אתה מבין? אין נכון. לך את הכלים, באמת, להיכנס ולהגיד האם התנועות האלה טובות או לא טובות, אבל... כן, אתה רוצה להגיד, יש לך מספיק כלים? להיכנס לאינסטגר? להיכנס לגוגל? Mm -hmm. יש, יש מספיק? לטוב ולרע, אבל אני לא, לא יודע אם זה... לא יודע. פה <אח> אני רגע מה? חושב על זה. שבאמת באמת איך, איך מתאמן, או לא מתאמן, מישהו שלא מתאמן, רוצה להתחיל. אז אני חושב... לא, אתה, אתה אומר פוש, פול, סקווט, הינג', רוטציות. אוקיי, <אח> הוא רואה פחות או יותר זה נראה ככה. למה שהוא לא עכשיו יראה? מישהו עם גומייה על הברכיים, עומד על בוסו, עושה רבע סקווטים, מבחינתו זה בסדר. אז בוא תגיד לי למה אתה לא. מה זה למה אני לא? למה אתה מסתכל ואת אומר, טוב, זה שטות. כי לי יש את הידע... שתף אותי בידע. רגע. כן, אנחנו בסוף, גם באימונים, אני אקח דוגמא מתאמן ואומר, כן, אני אעשה איזה משהו כזה. לא, אנחנו לא עושים סתם. אתה בא ואנחנו עובדים, עם מתאמנים על בסנת הסודות, על באמת איך לעשות סקווט נכון. ואז אני שואל אותו, על מה אתה חושב שאתה עושה סקווט? הוא אמר, לרדת לרד, למטה. אמרתי לו, מתי פעם אחרונה נעמדת מעל משהו ופשוט ירדת למטה, והתיישבת שם? בשירותים מה אתה עושה? אז הוא אומר, אה, חשבתי שסתם אנחנו יושבים ולא לא עושים דברים סתם. <אז> שום דבר שאנחנו עושים במועדון זה לא סתם. אם אתה מרגיש ואתה רואה, וזה כל בן אדם יכול להגיד, נראה שהם סתם, אתה יודע, נותנים לעצמם סטירות וקופצים ומחייכים. אם אתה מרגיש שזה משהו שלא יקדם אותך או לא... משקף איזה משהו שאתה עושה בחיים, אוקיי? זה כנראה שזה לא. כי יש פה עניין מאוד מאוד של היגיון לכל בן אדם הדיוט ופשוט ש... אני חושב שמשהו שצריך כזה בעבודת כוח לתת לי איזושהי כוכבית, כוכבית, ולשאול את עצמי שאלה, אם תשאל את רוב המאמנים, עבודת כוח לאוכלוסייה הכללית לא דורשת שום דבר מצורצה, או כיף, או עזרים, או... כיף זה אינדיבידואלי, אבל כאילו, אתה לא, אתה פשוט יודע שאתה לא צריך, אתה אפילו לא נכנס לבדוק מעבר, אתה אומר, הבן אדם הממוצע לא צריך, הוא לא צריך... <coughs> גומייה על הראש ומשקולת ביד ולעמוד על בוסו ולקפוץ על רגל אחת ולקפוץ על הרגל השנייה והוא לא, פשוט צריך להתיישב ולקום עם משקל ומפעם לפעם הוא צריך לקחת משקל בהדרגה כבד יותר ולשמור על הטכניקה טובה והוא יהיה חזק והוא יהיה בריא זאת אומרת הדבר הראשון שבאמת מה האוכלוסייה הכללית יכולה לקחת מזה זה שאם זה מאוד מסובך, כאילו אם יש לזה הרבה אתה מבין? זה, זה לרוב בא להסתיר, כאילו, לא להסתיר, אבל זה בא למלא איזשהו חלל. אתה מבין? זה, כאילו, זה הרבה פעמים ככה, אתה מכיר את זה שאומרים שנגיד מטבח צרפתי עכשיו סופר שם, יוקרתי, אז כזה יש לך מלח וחמאה ופלפל ו, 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 וזהו, mm -hmm. ואיכות החומר והדיוק של השף בהכנה זה זהו, ולא צריך. מאה אלף רטבים ושלוש מאות קילו וזיקוקים ומזרק עם חמאה, כאילו עם מייפלק בשביל להסביר, זה פשוט טוב. זה לא צריך מורכב, אני לא צריך... אז זה משהו כשאני מסתכל על תנועות לאוכלוסייה כללית, בוא... זה לא צריך להיות סופר מורכב. תתאמנו כמו שהצרפתים אוכלים, בקיצור. כן. בגדול. הדבר הבא. אז זה בעצם הבסיס שלנו של הפירמידה של... Mm -hmm. מועדון כושר טוב, קראנו לזה תנועות, ולא סתם תנועות, נוע... תנועות טובות. תנועות טובות, תנועה טובה, אפילו באופן כללי, אני יודע שזה קצת... אבל זה הדבר הראשון ככה שהייתי מסתכל. הדבר השני שהייתי מסתכל, ואולי זה הדבר ה... אני לא יודע אם רוב האנשים היו מסתכלים לשם, אבל מה שהייתי מנסה להבין זה מה המועדון, מה עושים פה. הכוונה היא מה... מה המתודולוגיה, מה... מה אנחנו... לאן מה שעושים כאן, לאן זה מביא אותי, ואיך זה מביא אותי לשם? כל מתאמן צריך לשאול את עצמו, אם עכשיו אני מתחיל פה, איפה אני אהיה עוד שנה? פוטנציאל, לא עכשיו, אל תבטיח לי. לאיפה אני עוד חצי שנה? לאן זה ייקח אותי? איפה זה ישפר אותי? בסוף אף אחד לא בא להתאמן סתם בשביל ליהנות, כן? זה לא עובד ככה. ומה שמעצבן אותי כאן, זה... שאת ה... מה שאנחנו עושים, לקחו את זה כאיזושהי סיסמה כללית כזאת, לא כ... כזה כושר ובריאות, חדר כושר, זה חדר כושר, עובדים שם על כושר. אוקיי, בוא תסביר לי רגע איך, איך אני נכנס לחדר כושר פה בחדר כושר הזה. אתה מבין קצת משקולות ואתה קצת עושה פה בהליכות, או, או כאילו בואו בוא רגע נבין מה אנחנו עושים. בואו נבין מה אנחנו עושים. וזה שאלות שאלף למאמן, לבן אדם שעובד, צריכות להיות תשובות. וצריכות להיות לו תשובות יחסית סבבה, כאילו שהבן אדם הממוצע יוכל להבין. וגם המסלול, וגם המסלול שאנחנו הולכים בו באיזשהו מקום צריך להיות ברור ל... ב... באיזשהו מקום, מקום ברור למתאמן. האורחת... כן. אוקיי. המסלול גם שאנחנו נלך בשביל להגיע ליעד הזה, באיזשהו מקום צריך להיות ברור. נכון? אגב, ב... ב... כשמדברים על לרדת במשקל, אז זה כאילו... אתה מקבל פירוט של, של נאסא. נכון? על אם, מה? אם בא מקום <coughs> ואומר, אה, מה שאני עושה זה לוקח אנשים ומוריד אותם במשקל. <coughs> ואתה אומר, אוקיי, איך אתה עושה את זה? אומר, אה, אני לוקח אותך ומוריד לך כך וכך קלוריות, ואז אני מוסיף לך שניים שלושה אימונים אירוביים, אתה לא יכול לשתות מים, אתה צריך לשקול את השקדים שלך, ואז אני מתחיל בהדרגה ולעשות ככה, ואז כאילו, הוא פורס לך איזה משהו כזה מטורף, כן? ואתה גם נכנס לכושר. אוקיי, איך אני נכנס לכושר? אתה יודע, אתה זז קצת וכזה ואתה בכושר. <coughs> כזה, רגע, רגע. ר אתה יודע, כושר, בריאות, עניינים, זזים, משקלים, טה-טה-טה-טה, זה היה במצח. אני לא מבין. ما, מה עושים פה? ما, מה עושים במקום הזה? אז זה הדבר הבא שהייתי שואל. והייתי מאוד מאוד שמח אם היה יותר יושרה מקצועית בעולם הזה, דווקא מהצד של המאמנים. דווקא מהצד של נותני השירות. כן, אבל בסוף, תשמע, כמה שעצוב להגיד, בסוף זה, זה עסקים שרוצים מעבר לכל להיות עסקים. נכון. וזה להרוויח כסף. ואם, נכון. ואני רוצה לפרגן לנו, יש לנו המון אופציות ככה לפזול ולעשות וזה, ואנחנו בסוף נשארים סביב האני מאמין שלנו, סביב המתודולוגיה שלנו, מבלי uh, לעשות, uh, מבלי לפזול. ואם בן אדם בא... ומדבר על כושר, ויכול להיות, ויש הרבה סטודיואים והרבה הרבה מאמנים שמתחילים עם השקפה מאוד ברורה, ומאמנים מעולים, כן, אני עולה לי כמה בראש, אבל פותחים מקום, פותחים עסק, ופתאום רוצים להרוויח עוד טיפה יותר, כי הם מרגישים שהם לא מצליחים להעביר את מה שזה, אז טיפה מוותרים על זה, וזה מה שקורה. כלומר, בסוף בן אדם... אם אתה תוריד מכל בן אדם את כל מה שהוא מאמין ואת הכל, בסוף הוא רוצה להתקיים ולחיות טוב. <laughs> זהו. ו, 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 וזה <laughs> וזה יש פה שיחה שלמה, <laughs> שאני <laughs> חושב שהדברים האלה לא מתנגשים בכלל, <laughs> בכלל. ללא ספק. עובדה מוגמרת, זה ממש, ואני <laughs> לגמרי מראה <מרים> עלינו, את <laughs> שלנו, ואיך שאנשים מתקדמים, ואיך שאנחנו יכולים, ולא יודע, לפוצץ אפילו עוד עשרה מתאמנים. וזה יוריד את האיכות של האימונים, ולעשות עוד אימונים העיקר כדי ש... לא. אני, אגב, לא מדבר על היררכיות של מתודולוגיות. אני רק רוצה שא', תהיה איזושהי מתודולוגיה, ותהיה פה איזושהי תוכנית, במקום הזה. נכון. <אח> שאני רוצה להגיד להרבה מקומות, דווקא למקומות, ברגע שתהיה לכם... בצ... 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 בקווים הכי כלליים והכי גסים איזושהי תוכנית ואיזושהי מתודולוגיה באמת, זה מה ש... אם יש משהו אחד שהבנתי בשנה האחרונה זה יפריד אתכם, אני חושב, מ-50-60% בשקט, בשקט, אם אני ככה זה יקפיץ אתכם מעל מ... מקומות כאילו כמ... כמות המקומות שאין בהם שום מתודולוגיה ותוכנית אימון מוסדרת היא התשומה היא הרבה יותר גדולה ממה שאת כאילו... ואני לא מבין איך בן אדם יכול לקרוא למקום של כושר ובריאות אם אין, אין משהו מסודר, אין תוכנית. ויצא לי לדבר פעם mm -hmm. עם מישהו ושאלתי אותו למה אין תוכנית, הוא אמר לא צריך, אני רוצה שאנשים יבואו ליהנות. זהו, התוכנית... אגב, אין בעיה. ברור, אין בא... ללא ספק, כמובן ש... אין בעיה עם כלום. אין בעיה לעשות שום דבר ולעשות הכל. אבל יש, יש איזו גישה שאומרת שאם יש תוכנית, אם יש משהו שהוא מובנה ומאוד, נקרא לזה מחושב, אז אתה מוציא ממנו את הכיף. יש גישה כזאת. באיזשהו מקום, אבל אני, אני, מה שמפריע לי זה לא שאני אומר, אה, אני, אני, כל כך מעצבנים אותי המקומות שהם לא עובדים על כושר ובריאות והם רק עובדים על XYZ, כן? אלא מעצבן אותי שלא לא משדרים בצורה ברורה. למתאמן, מה הולך לקרות ועל מה... יש קבוצה של קבוצת כדורגל, של, uh, כאלה, של אבות כאלה, שאני שכחתי איך קוראים לזה, שהם נפגשים, משחקים כדורגל, מזמינים איזה 30 מגשים של פיצות, וכאילו המהות של המפגש שלהם הוא... אתה יודע, כדורגל שכונות כזה, קט של... של אנשים, אתה יודע, שמנים, ואנשים שלא יודע, או לא בכושר, או... וזה, וזה הם באים. הם רוצים להיפגש ביחד, רוצים להזיע, רוצים לשחק כדורגל, כי זה משחק שהם אוהבים, רוצים להזמין פיצות אחרי. מה אתה אומר? אחלה. אבל הם לא אומרים ממשקולות, הם לא נכנסים, לחסי... אתה מבין? כל עוד היושרה היא שם, נכון, אתה אומר, זה, זה, בסדר זה גמור. מה שזה, וזה מה שאנחנו עושים פה. גם אין אפשר... לי בעיה, אין לי בעיה גם, תמיד לינה אומרת שאין בעיה... לא חייבים לרזות, נכון? לא צריך תמיד לחשוב תזונה, לרזות. אפשר גם להיות, אבל גם אפשר לבוא ולהגיד, אני רוצה לרדת במשקל. וזה, שוב, זה ממש בסדר. אני מדבר על זה. אבל אז אם סטודיו בא, והוא אומר, אני זה סטודיו לירידה במשקל, אל תמבל לי את המוח שזה עכשיו בריאות, וזה תבוא ותהיה בריאות. לא, אתה מוותר פה על חלק נכבד של בריאות וכושר, ואתה אומר, חבר'ה, בואו אצלי, נשרוף מלא מלא קלורית, וזה מה שאנחנו עושים, וזה בסדר, אבל תהיה נאמן לעצמך. נכון? יש סטודיו כ של מישהי שאנחנו מכירים, והיא עושה את זה, וזה בסדר גמור, ואני הכי מפרגן לה, ויש לה אימונים שלה, והיא אוהבת מה מה שעושה אנשים באים אליה, אבל היא באה והיא אומרת, אני מוכרת. ירידה במשקל. ירידה במשקל, וזה בסדר. טיל. האם אני מאמין בזה, וזה מרגיש, חושב שזה נכון? לא. לא. אבל זה דיבייט אחר. אבל נכון. זה דיבייט אחר, וה... <coughs> ו... ובאמת מה שאני אומר, זה שפשוט, שתהיה איזשהו, איזשהו קו, שאתה משדר למתאמנים שלך, ושתהיה הלימה. בין ה... מה שהתוכנית אימונים שלך, לבין הקו שאתה משדר. בדיוק. בין מה שאתה מבטיח לאנשים, לבין מה שבאמת באמת עושים כאן. אנחנו אגב מבטיחים לאנשים להיכנס לכושר הכי טוב שהם היו בו בחיים, ואנחנו עובדים מאוד מאוד קשה על זה שהם גם יאהבו מאוד את התהליך. זה מה שאנחנו עושים. וכשאנחנו בונים תוכנית, וכשאנחנו חושבים על האם... להוסיף שהיה מסוימת, או לא להוסיף שהיה מסוימת, או להוסיף תוכן מסוים, או לא להוסיף תוכן מסוים, אנחנו הכל מוודאים שזה מתקשר לנו למטרה שלנו, אם זה יכניס את המתאמנים שלנו לכושר, האם זה יגרום להם לאהוב יותר את התהליך שהם נמצאים בו, אם כן וכן, קול cool, נכנס, אבל אם... סביב זה הדיבייט, אבל לכו למקום שאתם מתאמנים בו ותשאלו מה עושים בעוד שלושה ימים. לכו, תבואו ביום עכשיו, לא יודע, מה זה יום היום? היום שני. היום שני, תשאלו מה, מה יש בחמישי באימון. <מח> זה יכול למקום שאתם מתאמנים בו, תשאלו מה יש ביום חמישי באימון. ואנחנו מקווים שתקבלו תשובה. תשובה טוב... טובה. <laughs> שלא נקבל uh, זה, שלא נקבל uh, הודעות נאצה. מה עשיתם? Uh, <laughs> שאנשים יתעצבנו עלינו. שיתעצבנו? <laughs> שיתעצבנו, בהצלחה. Uh, שוב, זה ככה הדבר הבא שאני מסתכל uh, בזה. אמרנו... Uh, תוכנית, מתודולוגיה, אני גם בתוך הזה מסתכל על מה אנחנו עושים בתוך המתודולוגיה, אגב, אנחנו מדברים על סטודיו, אבל חדר כושר זה פר אקסלנס הכי כאילו משובש לגמרי. מקום שקוראים לו חדר כושר, אתה תגיע לשם וייתנו לך תוכנית להגדלת שרירי החזה. דה פקטו, כאילו זאת התוכנית. מה הקשר בין mm -hmm. גודל שרירי החזה? אני בטוח שיש קשר, יש אבל, זה, זה, כן. אבל זה, זה אולי יכול להיות סימפטום או תוצר או חלק מה, זה לא יכול להיות מטרת העל. אם מטרת העל שלך היא הגדלת שרירי החזה, אז אנחנו לא... אתה, אתה מפספס כאילו לחלוטין את כושר, ואז הכושר לא קורה שם. כאילו בהרבה, באנגלית יש איזה ג'ם, קוראים לזה ג'ים. ג'ם? איך קוראים לזה? ג'ים, ג'ים. זה פשוט לא יודע, זה ג'ימנזיום, לא יודע מה זה, אבל לא יודע, אבל כאילו ג'ימנזיום. נבדוק את זה. אבל חדר כושר זה השם הכי גרוע שהם ציור למקום הזה. כי אין כושר פשוט לא... חדר עם שקולות. כן. מה הדבר הבא שאתה מסתכל עליו? אז אמרנו, יש לנו תנועת תנועתיות, נכונה, יש לנו תוכנית ומתודולוגיה. אני חושב שהדבר השלישי יהיה, זה גם מצחיק, כי אני קורא פה את התגובות של האנשים שהעלינו, שהשאלה שהייתי בסטורי, אני חושב שזה אנשי הצוות או המאמנים שנמצאים במקום. אמרתי קודם שזה חייב לשקף את כל מה שהם מלפני, אבל זה בהכרח קורה. אנשי הצוות זה, אמרת שזה החלון הראווה? Kil��ranch. אז אנשי הצוות זה הבובות? לא יודע, זה השגרירים, זה ה... לא יודע מה. זה ה... כן, אבל זה הפרסונה ש... זה הפרסונה שבאה ל... איך אני אקרא לזה? אני חושב שהבובות זה המתאמנים שלך, אם כבר בובות. כאילו אנשים שזה כבר... אתה אחרי זה, זה כרטיסי ביקור קטנים כאלה שאתה משחרר אותם לחופשי, והם הולכים ומראים מה הם השיגו אצלך, אבל... אז המאמנים באים לשקף את... את כל, את כל ה, בעצם שני הדברים שדיברנו עליהם מקודם. כי אנחנו יכולים שעה לדבר, כן, אנחנו עם מועדון של uh, כושר, מועדון קרוספיט, uh, לדבר שעה, כן, וסקווט נמוך ויפה וטוב, ויש לנו תוכנית מסודרת, ואתה עובד uh, בשבוע אחד uh, 300 קילו סקווט, ואחרי זה 305 במצטבר, וידה, ידה, ידה, ובסוף בא מאמן, חבר'ה, הסקווט בסדר, לא, תגיע ה-90. <אח> אז מאמנים זה, איך אמרת? השליחים, הנציגים בעצם של המקום, שאני לא, אפילו לא... זה שם, הייתי אולי אפילו שם את זה טיפה יותר נמוך, אם, אם היינו יכולים, אבל זה ממש שם. מה הכוונה יותר נמוך בבוסס של הפירמידה? <אז> ביחד, כאילו, זה, זה, זה הכל. אז אני, אני, אני דווקא חושב ש... א', אני מסכים לגמרי, אני לא בא, אין לי, לי ריג'קטים כנגד, מה שאני בא להגיד דווקא כאן עם מאמנים, שכשזה נכנס בקונסטלציה הזאת של אנשים שמאוד אכפת להם, שמאוד מקצועיים, שכאילו ש... גם מיישמים וגם חיים בעצמם את המתודולוגיה של המועדון ו... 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 וכל מה שאנחנו מגדירים כמאמנים, אז זה באמת אתה אומר, בואנה, זה... זה לא יכול להתקיים בלי... אבל כשזה, כשזה בנפרד. כשאתה מסתכל על המאמן ואתה ואת... בעולם של הקרוספיט זה הרבה היה קורה עם גם בארץ, לא בארץ, פשוט פול נורא קטן של אנשים בארץ, אז אני כזה ככה אומר את זה לאט לאט, אבל עם אנשים שמתחרים ברמה מאוד גבוהה מול אה, מאמנים, זאת אומרת האם בהכרח כל מי שהוא טופ חמש בארץ? הוא בהכרח המאמן הכי טוב שיש. קודם כל, בהכרח תחרות זה בדיוק ההפך מבריאות. חייב, זה... חייב, חייב לא, חייב להגיד, כן. אם אתה מתחרה, נכון. אז אתה לא משנה איך תהפוך את זה, גם אם אתה מתחרה הכי טוב, יפה, ועושה... זה, תחרות זה לא משהו שאנחנו יכולים להגיד שבריאות צומחת ממנו. נכון. היא, כי מביאים את הגוף ל לכל מיני מצבי קיצון וכדומה. אבל, יכול מאוד להיות שמתחרה. והוא מאמן, ויש לו סנאץ' 120, וסקורט הכי כבד שהיה, אבל בסוף הוא לא, הוא, לא, הוא, לא, הוא לא חי את התנועה הנכונה, ואת כל מה שדיברנו, והתוכנית, והוא לא יכול לגרום לך לא, לא לשבת ולקום ולזוז כמו בן אדם, כמו שאתה רוצה, שאימא שלך תזוז, אז, אז זה, אין, אין קשר. כלומר, זה שאתה תחרותי וזז טוב ונראה טוב והכול טוב יפה, לא קשור בכלל להיותך מאמן. ואני לא חושב שיש בראש שלי, ואני חושב שכולם מאמנים טובים גם, כן? מישהו מהעשירייה הראשונה שאתה אומר, בואנה, זה המאמן הכי טוב שהכרתי. תקן אותי אם אני טועה. לא כי אני חושב שהם לא מאמנים טובים, חלילה, כן? אבל כי אני אומר, זה לא, אין קשר. פשוט כי המאמנים הטובים יותר מחוץ. כי המאמינים הטובים, מחוץ. לעשירייה הזאת. אני... שוב, זה, זה לא משהו ספציפי על, מאמ, על מתחרי קרוספיט ומאמנים וכאלה, זה, זה סביב העובדה של מאמן, כאילו, הש, השם שלו לבד או דברים כאלה, או אה, ניצם אפילו מהצד של הקרוספיט. כאילו, אתה רואה מישהו שנראה ממש טוב, והוא מצטלם פשוט בלי חולצה, עם קוביות בבטן, אתה מבין? <אח> והוא מדבר מגניב, אבל אתה אומר, אם עומדת מאחורי זה איזושהי מתודולוגיה ושכל ותוכנית ופה ושם ו, והוא מאמן טוב ו, זה יכול להיות מאמן טוב אבל אני לא אסתכל לבד על, על הפרסונה כלבד, כ, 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 כמה שהוא מראה או על הקוביות שלו בבטן <coughs> או על זה שהוא נורא נורא חזק או על זה שזה ואני אחליט שהוא יהיה המאמן הכי טוב אה, בשבילי שאני, או אפילו כבעלים של מועדון שאני אגיד אני חייב שהוא יאמן אצלי גם כאילו, אני לוקח את זה שוב פעם, אם עכשיו אתה הולך לרופא, לרופא כאילו זה בריאות, אתה בא לרופא, אתה בא להיות בריא, והוא מעשן, זה הופך אותו לרופא פחות טוב, אנחנו מסתכלים על זה מצד שני. תלוי איזה רופא הוא, תלוי מה הוא מרפא. לא משנה, בדיוק, אבל אין לך פה, זה לא חד משמעי. או יותר נכון, זה חד משמעי שזה לא. כן, כן, כאילו אני חושב, זה מנתח מוח. לא יודע, עכשיו היית, היית היום בקופת לא. חולים. אז, אז, אני, אז זה, זה בדיוק הייתה הכוכבית שלי, שאני חושב שכאילו רופאי משפחה באיזשהו מקום, בהסתכלות שלי מבחוץ, כצרכן, אפילו לא כזה, של, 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 בריאות, הציבור, של בריאות הציבור, כן. אה, כאילו רופא משפחה אמור להיות, לדעתי, בא, כאילו איזושהי... פרסונה אזורית שכונתית כזאת, דמות שמכירה את הקהילה ומכירה קצת את האנשים ויש משהו יותר uh, כזה קהילתי ומקומי ברופא משפחה ואולי יש עליו קצת יותר את המשקל הזה של, uh, לא יודע, להוות דוגמה, לא יודע, משהו כזה, כי איזשהו שליח זה, אבל מהצד השני, אם עכשיו אני צריך לעשות, uh, לא יודע, ניתוח בברך, זה ממש לא מעניין אותי אם הרופא שלי יישן או לא. בדיוק. זה גם לא מעניין אותי באמת אם הרופא, משפחה שלי מעשן או לא, זה לא מעניין אותי בכלל, אבל אה, סתם ככה, משהו שאני חושב עליו. אני גם חושב, לא יודע, אף פעם לא באתי, גם בתור מתאמן, מאמן, וראיתי שפתאום לא יודע, יש לו צדדים, שהם ישמורו לו עלינו, או לא יודע, הוא לא, הוא, אני בקושי יותר ממנו, mm -hmm. זה לא הופך אותו לשום דבר ממה שאני יכול לחשוב עליו. כאילו, אני לא חושב עליו פחות, כי בגלל שהוא, לא יודע, שוקל מעליי או שאני עוקף אותו. זה לא, זה לא קורה. נכון. אין קשר בין הביצועים, או בין מה שאני זה, לבין היכולת אימון שלי. זהו, אז מאוד חשוב לי להגיד את זה. למרות שאני הכי בכושר בעולם. מה כן? האמת שזה מה שכתבנו למעלה. אז אני אקח עוד... אגב, אני פשוט ממש הולך בחורה של הראש שלי. על, על מקומות שהתאמנתי בהם, על שלבים בחיים, על חדרי כושר ועל מאמנים שהיו לי ומהצד ומה, של אומנויות לחימה שם בלא יודע, בגיל 10 וכל מיני דברים שאתה מתחיל כאילו לחשוב ולבנות ויש הרבה דברים שאני גם אגב עם העניין הזה של התוכנית של אה, ברגע שבאיזשהו מקום נחשפתי לרעיון הזה בכלל של תוכנית אימונים בקרוספיט אה, של אתה יודע של... ואז פתאום אתה מגלה שכזה, אה, הוא לא עושה תוכנית, אין לא, לו, הוא לא יודע, הוא פשוט כזה, יאללה, בוא נרוץ עם זה. בקרוספיט אגב זה קורה פחות, היום, אבל זה היה קורה פעם. ואם מאמנים, נגיד, גם היום זה משהו שנשאר לי, אחד הדברים העיקריים שאתה רוצה לראות ממאמן, זה שאכפת לו. זה שאכפת לו, ושהוא לא מתפשר. אכפת, אכפת לו זה מאוד רחב. ממה שהוא עושה, שהוא מבין את התפקיד שלו, שהוא בא ליישם את התוכנית ואת המתודולוגיה של המועדון. ואם אנחנו באנו אצלנו במועדון להכניס אנשים לכושר ובדרך שהם גם, אתה יודע, יאהבו את התהליך, אז האם המאמן שמגיע בא ומיישם את זה. וכשאתה רואה מישהו שהסקוואט שלו לא טוב, ואתה פשוט אומר, בסדר, יאללה, זה כבר השעה, אין לי כוח, כבר. אני, עוד עוד, אני, עוד, אני עוד עשר דקות הולך הביתה, כאילו, נו, בואו, נצא עם זה ואני אזוז. אז יש פה איזושהי כוכבית שאתה אומר, פה אתה נופל, אתה לא נופל בגלל שיש לך צדדים או אין לך צדדים או שאתה יכול לעשות מתח או לא יכול לעשות מתח, אתה חזק או לא חזק, יש לך קוביות, אתה נופל על זה, אתה נופל על זה שהבחור שם עושה סקוואט לא טוב, אתה הסתכלת, אתה ראית ואתה בחרת של... להתפשר על הבריאות שלו ואתה בחרת כאילו, פשוט חפף את זה. פה האיכות okay. של המאמן נפגעת, פה אתה פתאום מתחיל להגיד זה לא טוב. אני מהצד כבעלים של מועדון גם החוצה, פנימה, כן? אבל מאמנים זה סופר חשוב אני רוצה להגיד שזו עבודה קשה, אתה יודע, התפיסה, גם התפיסה שהייתה לי פעם לפני שהייתי מאמין, זה כאילו, טוב, מה הוא בא, מראה את החימום, יש צחוקים, בוא תעשו ככה, מדגים, היה מסתכל מדי פעמים שזה משהו, לא יודע, מסכן חיים, רק אז הוא מתערב, ויאללה, בוא נעבור לחלק האירובי, לה לא, לה לא, לה לא, לה לא, לה, לא. וביי. זה, זה כל כך לא, וכאילו, כל... כי גם יש מאמנים שמאמנים עכשיו 6-7 שעות, ולא יודע, אתה לא, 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 לא רואה שום בן אדם בשום... שום מקצוע בעולם עובד שש שעות רצוף. כן, כי מאמן, עם כמה ש... לא יודע, הוא עובד שעה רצוף, הוא מחפש מה לא בסדר, הוא מחפש מה הוא יכול לתקן, הוא מחפש איפה הוא יכול לעבוד. וזה שעה רצוף, עוד שעה, עוד שעה, אני לא מבין למה מאמן נתפס כמקצוע שהוא, לא יודע, יותר קל, כשאין שום מקום בעולם שעובד כל כך הרבה שעות רצוף מבחינת ריכוז. אני ו... זה מזכיר לי פשוט שאני ואלכס, לא הבת שלי, חבר שלי. אה, אוקיי. אז אנחנו חברים המון שנים, וכחברים שחברים המון שנים, אתה פשוט כאילו... אתה יורדים אחד על השני בככה מביעים אהבה. אני גם יורד עליו, אני לא חבר שלו המון שנים. אז זכית. נחסכתי. והוא עובד... בעולם של אבטחת מידע ותקשורת ועניינים וכל פעם כשהיינו מנסים להיפגש והייתי אומר לו נו אחי כאילו בוא זה הוא אמר לי לא אני לא יכול בעבודה ואתה אומר לו נו אתה בעבודה מישהו יתקשר אליך תגיד לו שומע תנתק את זה רגע תחבר את זה וזה יעבוד וכשהוא היה רוצה לעשות אותו דבר אז הוא היה אומר מה אתה עייף מעבודה? אתה בא מגיע זה אומר לו תרים תוריד עשה פה איזה סיבוב ריצה הולך הביתה אבל זה כשזה מתבצע טוב זאת עבודה ממש קשה. נכון. כשזה מתבצע טוב, כשאתה בא ופשוט עושה כאוס מנג'מנט, מריץ, מקפיץ, זז, מוודא שאף אחד לא מפיל שום דבר על הראש, אז עבודה שהיא לא פשוטה, אבל היא סבבה. גם, גם אפשר להרגיש את זה, כלומר, אני זוכר שבתחילת דרכי כמאמן, הייתה, הייתי יכול למד 5-6 שעות, וכאילו הייתי מאושר ושמח וקופץ, וכאילו היום אני, מס... לא, אני חושב שאני... בכושר טוב, גם של עבודה, ואני לא ככה זה, אבל אני מסיים שלוש שעות לאמן, ואומר, יואו, תן לי רגע לשבת, תן לי רגע, שנייה... בטח. זה, זה, זה פשוט, זה, זה מה שאמרת, אם אתה עובד טוב, אם אתה מאמן כמו שצריך, זה... זה, זה עבודה ממש ממש קשה. והמאמנים, אני לא יכול לדבר בשמו של אף אחד, המאמנים במועדון שלנו עובדים ממש ממש קשה. Uh, a, זה, זה בדיוק הדבר הבא שאנחנו נדבר עליו עכשיו, uh, לגבי מה הופך, uh, כאילו, אתה יודע, מועדון למועדון טוב, אבל הדבר uh, הבא באמת, וזה אולי, אני לא יודע אפילו איך ל, ל, לקטלג את זה ואיך uh, זה, אבל... האמת שמישהו רשם את זה גם. אבל, אבל הקצה בסופו של דבר של הפירמידה, וזה אולי מה שהופך מועדון, כאילו, אתה יודע, טוב למועדון מדהים, או הכי טוב, או מצוין, או כאילו מה מביא אותך, אתה יודע, מ-95 ל-100, זה הירידה לפרטים הקטנים. זה ה... באמת, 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 הדברים הקטנים שהאם... המאמן מכיר את השמות של האנשים שבשעה שלו. יותר מזה, ואם לא... האם הוא הולך ובודק? איך, והאם הוא בודק את זה? והאם זה מפריע לו שהוא עכשיו... האם זה מבחינתו לא מתקבל על הדעת? האם אתה כמתאמן קוראים לך אחי סלאש גבר סלאש שומע כבר חודשיים? אתה מבין, על... אבל לא, רק מאמנים. זה דברים קטנים. אני מסתכל על מה בשליטתנו. זאת אומרת, המאמנים, בסופו של דבר זה בשליטתי. זו התרבות שאני יכול להנחיל. אנחנו עושים את זה, אגב, עם המתאמנים שלנו. אנחנו עושים את זה. אנחנו מחלקים אנשים לזוגות, ואני, הולך ואני, או עושה איזה בדיחה כזאת, או הולך ואומר, טוב, עם מי אתה עובד? והוא מצביע לי עליו, ואתה אומר לו, איך קוראים לו? הוא לא יודע, אתה, ואז... או שאתה, לא יודע, עושה משהו מביך, או שאתה בא ואתה אומר לו, לא שומע, לא שומע, קוראים לו עידן. Mm -hmm. סבבה? אבל אתה רוצה, נגיד, את בפרטים הקטנים, שתהיה איזושהי תרבות של ביחד ויכירו ויעשו על... יש <coughs> יש מקומות, <coughs> <coughs> פודקאסט שעולים, יש מקומות, אתה יודע, על... לאיזה רמה ה... שם הסימונים על הרצפה ואיפה אתה בדיוק עומד והאם זה סבבה לאחר או לא סבבה לאחר על האם, כן, ה... כל הדברים שהם כאילו ניואנסים נורא קטנים שזה מסוג הדברים שכמתאמן אתה לא שם לב אליהם ספציפית אבל הבטן שלך אומרת לך משהו משהו פה מפריע לך משהו פה לא, לא, אתה כזה, מה, מה, מה זה? מה זה? אתה לא יודע אפילו להצביע בדיוק כאילו על מה, אבל... אין לי דוגמה מעולה. כחלק מהשיחות שלנו, כחלק מהדברים, אין מה לעשות, אנחנו משתפים גם את זוגתנו ומשפחתנו, ויולי ששיתפתי אותה, היא אמרה שהיא לא מבינה למה אנחנו ככה מתעסקים כל כך בפרטים הקטנים ולא שמים לב לזה. אמרתי לה, זה בסדר, את שמה לב, את פשוט לא מודעת לזה. ואז היא הלכה להתעמל בבוקס אחר, ואמרה לי, תקשיב, הלם, הלם. עכשיו אני לא אגיד, גם הבוקסים זה, הוא טוב, כן? פשוט כל אחד והדברים שהוא שם לב אליהם, אבל הוא אמר, אבל היא אמרה, פשוט הבנתי על מה אתה מדבר, ואיזה דברים אתם עושים, ואיזה דברים הם לא עושים, וההפך גם. אגב, גם אני, ההפך. אני רוצה להגיד לך <coughs> זהו, שגם היו אנשים שהגיעו מ... אה, באיזשהו מקום הפרטים הקטנים שאתה בוחר כאילו להיכנס אליהם, באיזשהו מקום מגדירים את האופי של המקום שלך, הם מגדירים קצת כאילו את הזהות של, ה, של המקום הזה. Um, ו... אגב, מקומות גנריים ענקיים של, אתה יודע, חדרי כושר של 5,000-6,000 איש, אתה באמת שם לב שכאילו אין זהות. יש ליטרלי איזה מקום בראשון שאני חושב שכבר חמש שנים פשוט השלט בכניסה מתחלף. Mm -hmm. אז זה לא משנה, כאילו, לאף אחד כלום. אז uh, זה באמת, בסופו של דבר, הדברים הקטנים ש... ש... שיוצרים את הזהות של המקום שלך. Um, ויש אנשים... שעברו ממקומות מסוימים אלינו, לא, כאילו בארץ. ובאו אלינו ואמרו לנו, אה ah, אצלכם, וואו, איך אצלכם לא עושים ככה וככה? מה זה השכונה הזאת? ואנחנו אומרים, כאילו, אוקיי, בספקטרום, באזור הזה, אבל זאת כאילו החוויה שלו. אה, ובסופו של דבר, אם לא נכנסים לשום רזולוציות קטנות, כלום. אז המועדון שלך נהיה סתם. גנרי כזה, כן. הוא נהיה, אפשר להחליף אותך ואותו, ואפשר כאילו להוציא ולהכניס, ובן אדם אחר, והכול בסדר. ואני חושב שזה כמו שאמרת על התוכנית, זה לא ש... מקום שיש לו תוכנית, בין אם היא טובה ובין אם לא, הוא כבר... ב... וואו, חברים. הוא כבר יותר שם. טוב, כבר יש איזה שהוא משהו שחושבים עליו, איזה שהוא היגיון. Mm -hmm. גם אם היא לא הכי טובה ולא לא הכי... יש איזה היגיון. גם פה, פרטים קטנים זה אומר שיש איזה מחשבה ליצור איזה אופי מסוים למועדון, איזה משהו. אז זה לא כאילו חדר כושר, כמו שאמרת, שיאללה, מה שקורה כן? יקרה. אין, אין פרטים קטנים שהם לא נכונים. Mm -hmm. יש, אני, אני, כל פעם שאני, שאנחנו מסדרים את הבוקס, mm -hmm. נכון? מה אני עושה עם הנייר טואלט שבשירותים? אתה פותח אני פותח אותו ומכניס אותו, אני כדי שהמתאמנים לא סתם יתחילו להיקווצץ ולה... סדם, האם זה נכון, האם זה לא נכון? לא. זה, ככה אני אוהב ש... האם מישהו יחליף מועדון כי הנייר תואלט שלו לא פתוח? כנראה שלא. כן, הייתי, כן, אני צריך להמר, אז כנראה שלא, אבל בסופו של דבר זה באמת, זה הפרטים הקטנים שאתם בוחרים. איך אמרת לי שחזר רק חזר מחול לא מזמן, מ... לא מזמן. מתי זה היה? אוקטובר? נו. נו. אני לא הייתי באוקטובר, בחול ממרץ. חזרת מחול. מצרים זה, ואיפה זה מצרים? מצ... מצרים זה קצת דרומית לאילת. Okay. אה, זה, זה לא נחשב, זה עכשיו, לא, טיסה, אנחנו מדברים טיסה oh, okay, okay. פרופר. Okay. אה, אז חזרת, אתה זוכר, okay. ואז עשית ככה על השולחן, ואין מה לעשות, אני, תהרוג אותי 30 שנה, אני לא מזהה אבק. ועשית ככה, ואני יודע שכל פעם שאתה מנקה, או עובר על הבוקס, אה, אתה מעביר סמארטות איפה שצריך. זה פרטים קטנים שלך, כמו ששאלי יש את הפרטים הקטנים שלי. אין משהו נכון או לא נכון. זה כמובן שככל שיש יותר פרטים קטנים, יותר טוב, אבל... Mm -hmm. תחפשו את הפרטים הקטנים. לגמרי. אני חושב שבאמת שאחרי שיש לך בלוקים כאלה של דברים שיושבים, ואתה יכול להכניס את הפרטים הקטנים בכל אחת מה... זאת אומרת, יש לך תנועות טובות, אוקיי, אבל אולי אתה תלמד את האנשים בנפרד לעשות את התנועות הטובות האלה, אולי אחרי שלימד אותם, אחרי תקופה, נגיד, אנחנו עשינו אחרי שלושה חודשים, אספנו אנשים ללמד אותם להיכנס ל... קצת יותר רזולוציה אחרי שלימדנו אותם לעשות סקוואט וראינו כבר שבמשך שלושה חודשים הם עושים סקוואט מעולה אולי ניקח אותם ורק נלמד אותם לעשות ברייס רק להחזיק את הבטן ורק לחלק את הזמן mm -hmm. אולי uh, המאמנים שלך הם מאמנים טובים ואכפת להם ופה ושם אבל uh, פתאום uh, uh, עברנו סת... לחולצות עברנו לחולצות uh, שש שנים נראה לי הם עוד היה קיים עד שהגיעו היית מתלבש איך שאתה רוצה ועכשיו החלטנו שאנחנו מתלבשים באיזשהו קו מסוים, וזה יוצר עוד איזושהי רזולוציה שאנחנו נכנסים אליה. תן דוגמה יותר נחמדה. הייתה מתאמנת שלא הצליח לה איזה משהו, איזה, mm -hmm. איזה סוג של תרגיל באמון, מה עשינו, המאמן של אותו אמון התקשר אליה, דיבר איתה, הם עכשיו עושים אמון אישי. Mm -hmm. סוגר לה את כל הפינה. זה, זה, אומר, זה... זהו, זה, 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 שהוא, זה משהו שעוטף לך את כל עטיפה, ה... עטיפה, אז אפשר לרשום פה באמת... כן, משהו שעוטף לך את כל הזה. כל פעם שברגע ששמת, יש לך תנועות טובות ותוכנית טובה ומאמנים טובים, אתה לאט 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 מתחיל להיכנס לרזולוציות יותר ויותר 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 כאילו מדויקות של הדברים האלה ומנסה לשפר אותם. אבל זה הדברים הכלליים שאנחנו מסתכלים. יש לך אולי איזה טיפים כלליים, דברים שאתה מסתכל, דברים שאתה... מאיזו בחינה? לא יודע. אתה מסתכל עכשיו על מועדון, מאמנים, מתודולוגיה, על שיטה, על ללכת להתאמן שם או לא ללכת להתאמן שם, המקום הזה סבבה או לא סבבה. אז אני חושב שככה, אם אנחנו מתמצתים את כל מה שאמרנו, זה אחד, בסוף, כשאתם הולכים למועדון, אתם הולכים להיות בריאים. שוב, אם אתם רוצים... אתם רוצים להיכנס לכושר ולהיות בריאים כמה שיותר, בגדול. זה לא, זה לא יודע, אתם לא עכשיו לוקחים משכנתא ויאללה, נו, מה ש... תמיד, תמיד שזה בדיקה, תמיד יש בדיקת מחיר, אתם קונים עכשיו איזה רכב ואתם עושים בדיקה. אני חושב שאנשים עושים על משכנתא בדיקה הרבה יותר מ... בדיוק. אז אני אומר, תעשו בדיקה אותו דבר, תסתכלו באינסטגרם, תשאלו אנשים, תעקבו קצת, כלומר, תגיעו מוכנים, לנו יש אתר, לצורך העניין, נכון? תשאלו את המאבנים, תשאלו את הצוות. לנו יש אתר, אתם יכולים להיכנס, או לראות, להבין מה קורה, מה אנחנו עושים, רילים, כאילו, עושים הכל. אז זה אחד. שתיים, לבוא לנס לראות, להבין, האם מתאים לי קודם כל המקום, יכול להיות שאני מגיע, וואלה, לא אוהב אדום. <laughs> סתם. Mm -hmm. ולהבין, האם המועדון הזה ייקח אותי לאיפה שאני רוצה להיות? Mm -hmm. האם הוא יקדם אותי? האם אני עכשיו אסתכל על מישהי שעומדת על בוסו ועושה פוטפייר, מי שרואה אותי, כל מיני כאלה, האם זה מה שיקדם אותי למטרה המיוחלת שלי? Mm -hmm. זהו, האם אני אחי יותר טוב? האם אני ארגיש בריא יותר? שוב, זה המון המון דברים, אבל בסוף זה שווה. שווה להתעסק בזה יום, יומיים, שבוע, שבועיים, ובסוף לקבל החלטה על בסיס החלטה מושכלת, מה שנקרא. ולנסות, פשוט לנסות. אני חושב שבאמת סיכמת את זה מעולה. פשוט לכו, תנסו. ותשאלו מיליון שאלות, מיליון שאלות. ממש. אנשים שואלים כל כך הרבה שאלות טכניות, כאילו, המנוי שלי מתחיל עכשיו, או שהוא מתחיל בעוד יומיים, או שהוא מתחיל מה-18 עד ה-18, או מה-17 עד ה-17. <coughs> רגע, אבל מה קורה אם אני... ב-2024 אני מתכנן סופש ביוון, אני אוכל להקפיא בסופש הזה ביוון, ב-2024? תשאלו את השאלות האלה, אם זה מה שמציק לכם, אין בעיה. אבל... תשאלו גם שאלות, מה אתם עושים כאן? מה התוכנית? איך אתם מביאים אותי לעבר המטרות שלי? מה המטרות שהמועדון הזה שם לעצמו? מה הכלים שאתם נותנים לי? אני מה... חושב שזה מה... ש... מה שאמרת הכי נכון. שתי שאלות. Mm. אחד, לשאול, מה האמון עוד שלושה ימים? שאלה מצוינת. מה האמון? אני רוצה שתגיד לי מה בדיוק, בדיוק. האמון. בעוד שלושה ימים. בעוד שלושה ימים. אבל ו... אנשים אבל יבואו אלינו ביום שישי ו... לא, אז לא, <laughs> אוקיי, בסדר. <laughs> אז, אם, אם תהיה תשובה זה, <laughs> אבל... <laughs> אז, מה האמון נהיה עוד שלושה ימים? ועל מה, מה אנחנו עובדים בחודש? שאלה רצו. על מצוין. איזה דברים אנחנו בדיוק עובדים בחודש, כי... שאלות מצוינות. זהו, חברים. אגב, אם מאמנים מקשיבים לנו, אז תכינו לעצמכם שליפים. שיהיה אה. לכם לענות על מה, מה, מה התוכנית, מה עושים כאן, איך עושים את זה. זהו, חברים, תהיו חזקים. יאללה, בכל הכוח.